זוכרים את אסון המכבייה שאירע כתוצאה מקריסת גשר עליו צעדו נבחרות ספורטאים בשנת 1997 בעת פתיחת אירועי המכבייה? זוכרים את אסון מירון שאירע באפריל 2021? כשקורה אסון אנחנו מיד שומעים עליו, על כמות הנפגעים, על הקטסטרופה, על החילוץ, ההצלה, הטיפולים הרפואיים, ולא עלינו, גם על הטיפול בהרוגים. אבל מי יודע האם נקבע פיצוי לנפגעים אלו ומהו? בחלוף כמה ימים, מי יודע מה קורה עם הנפגעים? מי דואג למשפחות שאיבדו את יקיריהן? מי דואג להן ולנפגעים לפיצוי? מה עושה משפחה שאיבדה למשל את המפרנסת או המפרנס העיקרי באסון? עם העיתון של חדשות האסון של אתמול, עוטפים את הדגים של מחר. ובקצב של הדברים שאנחנו חיים, שאסון רודף אסון רודף אסון, בסוף נשארת משפחה שמעבר להתמודדות הנפשית והפיזית, ייתכן מאוד שהיא איבדה את היכולת שלה להתקיים או לכלכל את עצמה ובכלל להמשיך בשגרת חייה. בדקות הקרובות אספר לכם על קצה המזלג, על ההיסטוריה של מנגנוני הפיצוי באירועים אזרחיים רבי נפגעי גוף בישראל. למרבה הצער, לאורך השנים בישראל קרו מספר אירועים רבי נפגעי גוף. ב-1954 קרה אסון מעגן, האסון האזרחי הראשון הגדול ביותר בישראל. האסון הזה קרה את נחת מטוס פייפר על קהל מוזמנים בעצרת וגרם להרג של 17 אנשים ולפציעת עשרות. ולאחרונה, באפריל 2021, אירע אסון מירון, בו נהרגו 45 אנשים ונפצעו רבים. למרות שהיינו מצפים שיהיה מנגנון פיצוי אחיד לכל מי שנפגע באסון כזה, כלומר, שכל נפגע ונפגע באסון יטופל מיידית ובאופן דומה ושוויוני, למרבה הצער זה לא מה שקרה. וכך אנחנו רואים שכל פעם ולכל אסון מתפתח מנגנון פיצוי נזיקי אחר, בפרק זמן אחר, ואפילו בגובה פיצוי אחר. בשביל לסבר את האוזן, בעוד וייתכן שמשפחה אחת באסון מסוים תקבל פיצוי X, באסון אחר אותה משפחה עשויה לקבל פיצוי אחר. מנגנוני הפיצוי הם בעצם המסגרת או הכלי ההסדרי למתן סעד, פיצוי כספי לנפגע, כלומר תשלום כספי לפיצוי בגין פגיעת הגוף שנגרמה. ואילו מנגנוני פיצוי הופיעו בישראל באירועים רבי הנפגעים השונים? מנגנוני הפיצוי שהתפתחו בישראל לאורך ההיסטוריה הם מגוונים. לפעמים היו אלו ועדות פיצוי ממשלתיות פנימיות, כמו שאירע באסון מעגן. בהחלטת ממשלה ישבה שופטת שערכה תחשיבים אודות הסכומים שהגיעו לדעתה לכל נפגע, הכל על בסיס אחריות ללא אשם. כלומר, מבלי בכלל לבדוק את שאלת האחריות. לפעמים היו אלו חוקים נזיקים קבוצתיים ספציפיים. תופעה שאנחנו רואים שצוברת תאוצה החל משנות ה-90 בישראל, כמו החוק לפיצוי נפגעי עירויי אדם נגיף האיידס, החוק לפיצוי נפגעי הגזזת, החוק לפיצוי נפגעי אסון ורסאי ועוד. לפעמים היו אלו מנגנוני פיצוי שכללו ליטיגציה, כלומר, הגשת תביעות נזיקין לבתי המשפט, ושם התוויה דרכי פיצוי, כפי שאירע באסון המכבייה. ולפעמים, היו אלו מספר מנגנוני פיצוי במשולב. אבל למה זה קרה? למה כל פעם היה צריך להמציא את הגלגל מחדש? מה היו הגורמים לשונות הזאת? האם שווי של יד של אותו אדם שנפגע באסון X לא שווה אותו דבר לו היה נפגע באסון Y? מסתבר שמהירות וגודל הפיצוי מושפעים מכמה גורמים. למשל, מזהות הקבוצה. יש קבוצות חזקות, שמסוגלות להפעיל לובי, לחץ תקשורתי וקמפיין. מנגד, יש קבוצות מוחלשות שלא יכולות להרשות לעצמן את זה. הן עסוקות בלחשוב מאיפה להביא את הלחם למחר בבוקר, ולא יכולות להתעסק בהליכים משפטיים. וגם אין להן כסף לממן את זה. כגודל הלחץ הציבורי והעד התקשורתי שתפעיל הקבוצה, והמהירות שבה היא תפנה להליכים משפטיים, כך מהירות הפיצוי. וכך זהות הקבוצה, היכולת שלה לשיים את העוול שנגרם לה במושגים משפטיים ניימינג, להצביע אל עבר האשם בליימינג, ולתבוע אותו קליימינג, היו בין הגורמים המרכזיים שהשפיעו על התוויית מנגנון הפיצוי. עוד גורם שהשפיע הוא מקומו של הפרט ומקומה של המדינה. בשנות ה-50 למשל, ההסתכלות על היחיד הייתה קצת אחרת. הייתה ציפייה שהיחיד יוותר בשביל הכלל. זו אגב הייתה גם הציפייה של היחיד כלפי עצמו. הייתה תחושת אי נוחות לבקש כספים מהמדינה הצעירה. בעוד היום, עם עליית קרנו של הפרט, ניתן יותר ויותר מקום לרצונותיו וזכויותיו של היחיד. דבר שמשפיע לא רק על עניינים ציבוריים, אלא גם על עניינים אלו. היום דרישת הפרט מהמדינה שתפצה אותו היא כבר מקובלת. ובהשפעה זו אנחנו רואים החל משנות התשעים הופעתם של חוקים נזיקיים קבוצתיים, זאת לצד דיני הנזיקין הרגילים. גורם נוסף שהשפיע הוא המשפט. לאורך השנים הפנייה לעולם המשפט הפכה ליותר ויותר מקובלת, דבר שגם הוא סייע לקידום פיתוח מנגנוני הפיצוי לאירועים רבי נפגעים. גורמים אלו ואחרים הם שהובילו ליצירת מנגנוני פיצוי שונים לאירועים רבי נפגעי גוף בישראל. להבדיל מאסונות אזרחיים, הפיצוי למשל לנפגעי פעולות איבה מוסדר בחוק ספציפי מסודר. אלא שאירועים רבי נפגעים אזרחיים, אין להם הסדרה אחידה. וכך, כל אימת שקורה אסון, הנפגעים צריכים להניע את הטיפול בעצמם, שעה שהם עדיין מלקקים את הפצעים מהפגיעה עצמה. אז אם כבר אנחנו מזהים את הבעיה, מבינים שכל אחת ואחד מאיתנו יכול למצוא את עצמו נפגע באירוע המוני כזה, אז אולי הגיעה השעה להסדרת העניין בצורה אחידה ושוויונית? אני משאירה אתכם עם שאלה למחשבה, אודות האם וכמה חיוני שהנושא יהיה מוסדר באופן אחיד, למשל בחוק.